שלום, שמי שי דויץ, מטפל ברפואה סינית בקליניקה מחט רוח. הפעם אני רוצה לדבר ולתת טיפ על שפעת. שפעת זו מחלה נפוצה שמגיעה בעונות מעבר, ובמיוחד בעונת הסתיו והחורף. מי לא מכיר את הסימנים? צמרמורות, נוקשות של גב עליון וחום שעולה. מה שאני מציע זה לקחת 3 חתיכות של ג'ינג'ר טרי, ביחד עם 2 בצלצלים לבנים מהבצל הירוק, מוסיפים כפית של דבש או סוכר חום, שמים על האש, מביאים לרתיחה ומבשלים בין 5 ל-10 דקות. את זה שותים, מתכסים טוב טוב בבגדים, נכנסים מתחת לשמיכה ומזיעים. ברפואה הסינית אומרים שהמחלה יוצאת דרך הזיעה. אם הסימפטומים מחמירים או שהמחלה לא עוברת, בואו אליי לקליניקת מחט רוח לקבל טיפול ברפואה סינית על מנת שהמחלה תעבור.